Hi everybody, my name is Ohad. I'm a real estate investor in Florida. I used Lior and his team with Nadlan Capital refinancing one of my properties. The process was very quick, very informative. Lior helped me to understand the whole process. They helped me actually to send my details into several lenders. They sent me back some proposal. Together with this team, we figure out the best solution for me. And after that, it was very quick. They opened a WhatsApp group with which there I put all my concern questions, and they helped me a lot with this whole process. So as I said, I really recommend those guys, and I definitely going to use their services again. Hello guys, good afternoon. My name is Eyal, I'm talking from Vienna, Austria. I would like to recommend on the Oren and his team from Forum Nadlan. This is the second process of refi cash out I'm doing with them. It was very quick, very clear, they were very responsive, and I'm highly recommended. Hello everyone, my name is Jonathan from Israel. I just finished my first cash out refinance with Lior and Nadlan Capital Group. Everything was clear, was fast, they answered all of our questions, and they helped us get the best rates possible. I highly recommend them, and definitely gonna do my next refinance with them. Thank you. שלום חברים, שמי אליהו חן מלקווד ניו ג'רזי. אז ככה, הסיפור שלי הוא, הייתה לי הצעה מלנדר מסוים שהוא הציע לי 9% על ההלוואה שלי. הגעתי לליאור לוסטינג מחברת נדל"ן קפיטל גרופ ונרשמתי כלקוח פרימיום, וליאור עזר לי למצוא הלוואה ב1% שלם פחות. עכשיו, הוא הפנה את הבקשה שלי ל70 גופי מימון, וה70 גופי מימון התמקחו על ההלוואה שלי לקבל את ההצעה הטובה ביותר, וקיבלנו, וליאור ליווה אותי בתנאים הטובים ביותר. כדי שאקבל את התנאים הטובים ביותר, אני ממליץ על נדל"ן קפיטל גרופ בפה מלא. ליאור אדם מיוחד, אדם חם, בליווי אישי, מקצועי, בן אדם שיודע מה הוא עושה, בן אדם שמבין ובקיא בתחום, והכי חשוב, כל זה היה פחות מ3 שבועות מהרגע שדיברנו עם הלנדר עד הרגע שסגרנו את ההלוואה, פחות מ3 שבועות, רבותיי. זה דבר C, זה מהירות C. רבותיי, אני ממליץ לכם, אם אתם רוצים לקבל הלוואה בצורה מקצועית, בליווי אישי, תפנו לליאור לוסטינג, חברת נדל"ן קפיטל גרופ. תודה רבה לכם ששמעתם אותי. בשורות טובות, נשתמע. שלום חברים, מה שלומכם? איך אתם מרגישים? שמי אליהו חן, אני גר בארצות הברית, בלקווד ניו ג'רזי. אני רוצה להגיד לכם שעשיתי השקעה בנדל"ן ואני חיפשתי הלוואה. חיפשתי הלוואה, הלכתי וניסיתי כמה בנקים ולא הצלחתי. לא הצלחתי להוציא הלוואות מהבנקים, זה לא פשוט, זה מאוד מאוד קשה לי להתעסק עם הבנקים. ולא הצלחתי. ופניתי לליאור לוסטינג, ראיתי פרסום שנדל"ן פורום בעם, ופניתי אליו דרך הלינק, השארתי פרטים, ומיד יום למחרת כבר חזר אליי הנציג שלו, ושאל אותי איזה סוג הלוואה אני צריך, והציע לי גם להצטרף לתוכנית פרימיום. תוכנית פרימיום זה תוכנית שמלמד אותך להתעסק בנדל"ן בצורה מקיפה, בצורה מקצועית ביותר, והצטרפתי לתוכנית, והוא הודיע לי ככה, ברגע שאתה מצטרף לפרימיום, יש לך את ליאור שהוא מלווה אותך בכל תהליך הלוואה. באמת, קבעתי פגישה עם ליאור, ואני באמת ממש מרוצה. ליאור ליווה אותי בכל תהליך ההלוואה, ואדם מיוחד במינו, מורם מעם, לא יאומן כי יסופר. ממש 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 בזריזות קיבלנו את ההלוואה, ובן אדם שעונה לטלפונים, בן אדם זריז, שעושה את העבודה בצורה מקצועית, הוא יודע מה הוא עושה. ממש ממש מיוחד. אני מאוד ממליץ לכולם, מי שרוצה לקבל הלוואה בצורה מקצועית ואמינה, לפנות לליאור לוסטינג, בן אדם מיוחד מאוד. לא יאומן כי יסופר. אז ככה, אז כבר 3 ימים אחרי שהגשנו את הפרטים ללנדרים, למלווים, כבר קיבלנו הצעות ובחרנו את ההצעה הכי טובה שהייתה. וליאור עזר לי לבחור, וברוך השם, בחרנו את ההצעה הכי טובה, ואני כבר קיבלתי חלק מההלוואה, ואני צריך לקבל עוד חלק מאוד מהר. I really recommend that everybody need loan. Please contact Lior Lusting. He's a very honest guy. He's a very warm guy. Unbelievable. A surprise how I got the service. It's the best service I ever see. It's very quick. He work with you on the loan. Unbelievable. Thank you so much for hearing me. Thank you. If you need anything, please call Lior or contact Lior. Thank you so much.